שלום שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. שמחה, שמחה. כתוב בספר החינוך, במצווה לשמוח ברגל, בטעם השמחה, שורש המצווה. למה הקדוש ברוך הוא ציווה אלינו לשמוח ברגל? האדם נכון על עניין. זאת אומרת, האדם נברא עם תכונה כזאת, שצריך טבעו לשמוח לפרקים. אדם זקוק לשמחה. כמו שהוא צריך למזון על כל פנים ולמנוחה ולשינה. השמחה זה צור בסיסי. יש שמחה שמשקפת תפיסת עולם אידיאולוגית. ושיברתי אני את השמחה. ושמחה מה זו עושה? אתה שמח על דברים משמעותיים. אתה לא שמח על דברים חסרי ערך. זה היבט האידיאולוגי של השמחה. אבל יש גם היבט פסיכולוגי. שאדם זקוק לשמחה, כך אומר ספר החינוך, כמו שאדם זקוק לאכילה, למזון, וזקוק למנוחה, וזקוק לשינה, האדם זקוק לשמחה. זה צור פסיכולוגי. זה מה שנותן לאדם כוח להתמודד בחיים. לא כל החיים הם כאלה פשוטים. הרבה פעמים אנחנו נתקלים בקשיים בחיים. וכדי שאדם יהיה בתוך העולם שלנו מוקף קשיים ואתגרים, הוא ישרוד בעמידה יציבה, לא כפוף, לא שבור, לא מרוסק, הוא זקוק לשמחה. אומר ספר החינוך, השמחה היא צורך כמו מזון, שינה ומנוחה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? רצה האל לזכותנו, אנחנו, עמו וצאן מרעיתו, וציוונו לעשות השמחה לשמו, למען נזכה לפניו בכל מעשינו. כלומר, מה שהקדוש ברוך הוא עשה, אמר, אתה אדם זקוק לשמחה. אז בוא, אני נתב את השמחה הזאת לשמחה קדושה, למען שמו, למען נזכה לפניו בכל מעשי. בכל מעשינו, אז השמחה תהיה שמחת הרגל. אתה זקוק למנה של שמחה. בני אדם זקוקים לשמחה. אם תיתן להם שמחה אצילית, הם ייקחו אותה בשתי ידיים. אבל אם לא יזכו לשמחה אצילית, יחפשו שמחת השפטות. כי אדם זקוק לשמחה, והוא לא יכול לוותר עליה. ולכן, כהורים, יש לנו תפקיד חשוב, לדאוג למנות שמחה לילדים שלנו. יהי רצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום, שלום.